בפיק. זה יצא בפיק. תראה לי. תמשכי אותו טיפה, הוא צמוד עם הראש. טיפה, זהו, טיפה. זה גם מישהו לגמרי. זה נותן לו קונטרה. הנה אריאל, תראה. חולק עם הרגליים, וואי, ראית? כן. ממש, כאילו כמו ידיים. תראי אותה, תראי. תראי, את רואה? רואה? הבעיה של ילדי חורש, באמת שהם לא, יש שם את כל הבגדים, זה עכשיו תדעי, נעשה מאוד ככה. מגביל אותם. למרות שתדעי לך, אני חושבת על זה, שילד שנולד בקיץ, אז כאילו ההתחלה שהוא לא פעיל, אז זה הקיץ, ואחרי זה מתחיל חורף. אז דווקא זה כיף דווקא אצלו, כי כן, עכשיו הוא הפעילות, נכון, דווקא נכון. תראי, אני רק תומך בזה, תראו. כן, הוא ממש עם הרגליים מנסה, במקום ידיים. גם וגם, מה? זה אומר שאנחנו באמת מהקופים בהם. ממש. סימן מובהק. בעיקר עם ה... תראי, הוא מפעיל את הרגליים, תראי איך הוא מפעיל את הרגליים. מנסים ברגליים להרים את זה. לא, מחזיק את דברים הידיים. כן, אבל גם ברגליים, תראי. אתה רואה? אני צריכה להעביר את הסרטונים שלו, אני רוצה לפתח וזה. איפה יש לה? תמונות, יש לי מלא, בשביל לעשות ארקופי, יש לי איזשהו 100 ומשהו תמונות שאני יכולה לעשות בהם חובה. לא, אני רוצה לפתח. לפתח לתמונות ארקופי. אריאלי. לא, זה תמונות בכלל. תמונות בכלל קופי זה תמונות בכלל, על העניין. כן, ארקופי זה אומר להכניס, ממש. קופי זה פה כאילו... בשומר. כן, תמונות. יש לי כפי שם, חבל, יש לי זכות של 100 ומשהו תמונות. זה לא חובה, תדעי לך, זה... פה בצומר. תראי. אתה עושה את זה, חבל להדפיס בבית בכלל, כאילו לא שווה את הכסף. לא, אני אמרתי כל חצי שנה צריך לפתח. כן. אוי, אריאלי, אתה מחזיק? שנגיד כל גיל שנתיים של העסקה נמחה, כל גיל שלוש. זה ממש מפחיד. אני אומרת לך אפילו היום יש לי לקפוץ. אז תביא לי תמונות, אני קופצת לצומת ועושה, תוך שעה. אבל תביא לי תמונות. זה להחליט מראש איזה, כי לא כדאי לעשות הפוך. בסדר, אוקיי, אבל קודם כל תביא. תקוות. כי כשאת מצלמת סתם ככה. אבל לעשות איזשהו מקבץ.